טוב, אז סטורית העמדתי הכי מעניין שהיה אצלי בעמוד עד כה על איך העיפו מורה בגללי מהבית ספר, ואני עכשיו אספר לכם. עכשיו זה שיא השיאים, זה ברמה שהיא הרימה על היד, ואני מתארגנת תוך כדי. תקשיבו, כשהייתי בבית ספר, אני לא הייתי מהילדים האלה המופרעים, פשוט הייתי מהילדות השטותניקיות האלה, שעכשיו נגיד בכיתה עם חברות שלהן צוחקות, וכאילו מפריעות בשיעור, אבל כן הייתי לומדת, הייתי תלמידה ממש טובה. הייתה לי מורה לתנ"ך, שבאמת היא לא אהבה אותי. דרך אגב, הסיפור הזה כשהייתי בכיתה ח', לא נציין את שמה, נקרא לה שמחה. בקיצור, המורה הזאת באמת של התנ"ך לא סבלה אותי, ברמה שכאילו הייתי עושה את הדבר הכי קטן בעולם, ומי שהייתה עושה את הדבר הכי גדול בעולם, אותי הייתה מעיפה מהכיתה. דרך אגב, היא דווקא לי את כל הממוצע. קיצור, זאת מורה שבאמת לא סבלה אותי, ובחיים לא הבנתי למה. כאילו, הייתי יודעת מה זה צחוקים, וכאילו כל המורים מה זה אהבו אותי, חוץ משמחה שלנו, מהמם בעיניי. טוב, נגמרה ההפסקה, נכנסנו לכיתות, התחיל השיעור. עכשיו אני וחברה שלי כבר לפני השיעור, כאילו נכון יש הפסקה בין שיעור לשיעור, לפחות ככה זה כאילו אצלנו, אז פשוט היינו בהתקף צחוק של החיים. עכשיו אני כאילו שטותניקית, אין מה לעשות, ככה אני, מצחיקה. ועם המורים האחרים תמיד כאילו היה סבבה שאני צוחקת, כי כאילו הייתי גם מפסיקה, כי גם הם לא היו מהירים לי, כי הם אהבו אותי. והיא ספציפית, איך שהיה לי פיפס קטן, ישר יסמין, כאילו ככה מול כל הכיתה. מי שתזרוק את הקלמר שלה על הרצפה, זה לא יפריע, אבל שיסמין מצייצת, אנחנו נעיף אותה מהכיתה. בקיצור, התחיל השיעור, הכל טוב ויפה. אני וחברה שלי התחלנו להתלחשש ולדבר כרגיל. עכשיו, גם הכי מצחיק שישבנו בסוף הכיתה שמאלה, כאילו בצד השני של העולם. בקיצור, העירה לי כמה פעמים בשיעור, אז סתמתי את הפה באיזשהו שלב, כי גם ראיתי שאני מפריעה לכל הכיתה. בקיצור, באיזה היה שלב אחד, עכשיו המורה הייתה כאילו פתחנית ברמות. היה ג'וק על השולחן שלה. עכשיו, מה אני עשיתי? כמובן שצחקתי. עזבו את זה שכל הכיתה צחק, כי היא גם נבלה והתחילה כאילו כזה, לא יודעת, להתנהג כמו איזה הזויה. ומכל הכיתה למי פנתה? אתם יודעים כבר לבד. שמחה פנתה ליסמין. בקיצור, היא באה אליי, נתקרבה אליי ממש לפרצוף, כאילו ברמה שהייתה פה, כאילו מול העיניים שלי. עכשיו הייתה נראית סופר מאיימת, אני התחלתי להילחץ, הייתי באתי כאילו איזה 14-15, וכאילו מרוב הלחץ אני פשוט התחלתי לצחוק לה בפרצוף, והיא פשוט העיפה לי סתירה, ואמרה לי תסתמי את הפה שלך, כאילו. השוק שהיה לי באותם רגעים, אני לא קלטתי מה הלך, היה לי אלם של שנייה, כולם היו באלם בכיתה, מזל שכולם ראו את זה. יצאתי מהכיתה, התקשרתי לאבא שלי בוכה, סיפרתי לו מה קרה, וכאילו היה בשוק של החיים. עכשיו אבא שלי כאילו הכי פרנואיד בעולם, הוא לא חיכה דקה והוא פשוט הגיע לבית ספר והלך למנהלת והתחיל להגיד לה איך זה הגיוני, שמורה זה כאילו הכי מובן בעולם. כאילו היא פאקינג הרימה על היד, באיזה עולם את חיה, לא הבנתי. בקיצור, אבא שלי הגיע לבית ספר והוא עשה שם דרמה של החיים, וזה מובן, אם מישהו היה מרים יד על הילדה שלי או על הילד שלי, זה הסוף שלו. אחרי כמה ימים פשוט החליטו שהם מפטרים אותה מהבית ספר, כי באמת אין סיכוי שאין דבר כזה להרים יד על ילד, את כאילו פאקינג מורה בבית ספר. איפה חונכת? והכי מצחיק היה זה שהילדים שלה למדו איתי בבית ספר, שזה שיא השיאים, באיזה אומץ כאילו חיים. באמת שלא משנה, גם אם הייתי ילדה הכי מציקה בעולם, למרות שאני זוכרת ויודעת שלא הייתי ילדה כזאת, מי את שתרימי על ילדה שהיא תלמידה שלך יד? מי את? בקיצור, תגידו לי מה דעתכם הסיפור, אני חושבת הגיע לה לעוף, כי מיד שתרים יד על כאילו ילדה תלמידה שלך. זהו.